לפני רבין, לפני רבין, אני רוצה להראות לך, קודם כל, יראו מעכשיו, תתנו לי בכל זאת מה קורה לבועז ביסמוט, מגיע לפגישה, ואז משם נתקדם לגברת ברסלר. בואו נראה, בועז ביסמוט מגיע לרעננה, מגיע ברעננה, זקוק להבטחה צמודה. בבקשה. עכשיו, במסגרת ההפגנות האלה, כן, זה רגעים גם, זה קרה גם לעוד חברות כנסת הערב, זה קורה, מקווה שאתה גר רחוק ביהודה ושומרון, אז פחות מגיעים אליך, זה שכן שלי יריב לוין, גם כן מקבל את זה, אבל אחת ממנהיגות המחאה, אחת ממובילות הדגלים השחורים, שקמה ברסלר, התראיינה לעיתון הארץ. היא נשאלה, קראת את הצעת החוק הראשונה, שעברה בקריאה ראשונה, שמקנה לקואליציה שליטה בוועדה למינוי שופטים? תראה מה יונה, נראה לך שיש לי זמן, אני צריכה לקרוא מאמרים שכותבים הסטודנטים שלי והקולגות שלי ולכתוב את המאמרים שלי. את ההצעה בגרסה המלאה לא קראתי. קראתי את התקציר, יש לי מקורות טובים, בהם אנשי אקדמיה שמבינים בתחום. אני לומדת מהם וכל פעם מבינה יותר. מה שיריב לוין מתכנן לנו, דיקטטורה במקום דמוקרטי, די בסיסי להבין. עכשיו אני נשבע לך שאם שקמה ככה, אז גם רוב המפגינים. אבל זה לא חדש. בזמנו, שקמה הממשלה, ראיינתי אותה ברדיו. וזה היה משפט נתניהו, בדיוק העדות של אילן ישוע. וכל הפייסבוק שלה, וכל העיסוק שלה, רק נתניהו. אז היה, לא היה רפורמה, היה רק נתניהו. שאלתי אותה אם היא מתעניינת במשפט. תשמע מה היא אומרת לי. שקמה, את מתעניינת במה שקורה במשפט נתניהו בימים האחרונים? לא מאוד. למה את לא מתעניינת במשפט? המשפט שיצאת להפגין כדי שהוא יקרה, בדיוק. בזמן. כי אני סומכת על מערכת המשפט, בין אם היא תשפוט אותו לזכאות, או בין אם היא תשפוט אותו לכף חובה, אני מכבדת את ההחלטה. אבל למה שקורה, את לא מתעניינת לראות את העדים, את העדים שעליהם מתבסס הכתב אישום הזה? אני בן אדם עובד. זה מה זה, דוד? שנים אומרים לנו שאנחנו בימין, שאנחנו פרימיטיבים, לא אתה, אתה חכם. עלינו, פרימיטיביים, פייק, שקרנים, לא מבינים, לא וכו'. אבל אנחנו משתדלים, אתה יודע, משתדלים לענות ענייני, לנמק על הדברים. לא צריך, צריך להגיד דיקטטורה, החרדים יבואו, הבולה בולה בולה, איך זה נקרא אצל הרוסים, ממא יגה, רק עם שטריימל, וגמרנו. זה בהחלט מאוד מתסכל, אני נתקל בזה יום-יום. זה גם לא מפתיע אותי, רק אדם שלא קרא שום דבר מהנושאים שאנחנו דנים בהם יכול לחשוב שאנחנו בדרך לדיקטטורה. הדברים האלה הם חסרי שחר, ויש פה איתות להמונים, שימו לב, צו 8, הזקה, הימין בשלטון. מה אתה אומר על טייסים? טייסים, אני מדבר איתך, יוסי יהושע צייץ, שזה לא, שטייסים הולכים להפגנות ביחד, בדבוקות. זה, א', זה מלמד לנו איך נראה חיל האוויר. אבל מחר, בבחירות הבאות, יהיה תוצאה לא טובה. יגידו, תשמע, לא נכנס למטוס, לא מתניע לי. תשמע, אני חייב להגיד לך שאני מבין את חלקם. חלקם, ככה אני פוגש אותם, אני מדבר איתם, אני מגיע למקומות. חלקם בחרדה אמיתית, מהסיבה מאוד פשוטה, שהם חושבים שיכול להיות שהממשלה האחרונה, זו הייתה הפעם האחרונה שהם יהיו בשלטון בישראל, בגלל מגמות דמוגרפיות, בגלל מגמות בדעת הקהל, והם אומרים, אולי לעולם, לדוגמה, כן? אולי לעולם מרב מיכאלי לא תהיה שרה בישראל. וזה מבחינתם קו שבר. והם אולי בזעקה האחרונה שלהם, בכלל פוליטית, ככה הם תופסים את זה, ולכן הם בהיסטריה. אני יכול להבין את זה, אבל אני לא יכול להסכים עם זה. שנים בחרמות על מחנה שלם. יש לזה תוצאה לחרמות. תראה, חד משמעית. אנחנו, הציבור הישראלי, תכף אני אראה לך את... אתה זוכר את הנאום שנפתח, האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. האלימות שבסופה יצחק רבין נרצח. בתוך הנאום הזה, יצחק רבין אומר משהו מאוד מאוד משמעותי על בחירות. גם לטייסים, גם למתנחלים וכולי. בואו נשמע מה אומר רבין בנאום האחרון שלו. יש דמוקרטיה. אמר, עברנו, הבאנו בחירות, ניצחנו בבחירות, זה הדמוקרטיה, אנחנו ממשיכים לעשות את מה שאנחנו עושים. אני חושב שיש משהו אחד שרוב המוחים מפספסים לחלוטין. הם מסתכלים על הקואליציה כאיזה גוש הומוגני ומפחיד.
אבל כל מה שהקואליציה הזאת תעשה, זה משהו שאמיר אוחנה וגולדקנופ הסכימו עליו. וקואליציה אחרת, זה כל דבר שאלת שקד ומנצור אבס הסכימו עליו. קואליציה, זה לא גוש אחד, בישראל יש הרבה מאוד מפלגות. לא, אבל ההתייחסות לכן... הזאת של מה שגרבין אומר פה, זיכרונו לברכה, אומר, אני, יש לי מנדט דמוקרטי, כי נמצחתי בבחירות. הוא צדק. זה מה שאומר, נכון. עכשיו, בואו נראה לכם עכשיו לסיום, גם התעשיית הדוגמנות והאופנה הישראלית נכנסה לעניינים מוחים נגדכם ונגד קהלת, והיום בשבוע האופנה הישראלי, תכף נגיד לך, היה תצוגת אופנה, בין היתר גם השלט הזה שהוא מצחיק. הוא אידיוטי, אבל הוא מצחיק. בבקשה, בואו נראה. אם כן, לפי הקהלת אוכלים נזלת, שזה... אז קודם כל אני רוצה להכחיש. אתם לא אוכלים נזלת. אני רוצה להכחיש, ואני גם רוצה להגיד תודה לרעייתי, שיושבת בבית ונותנת בי אמון, למרות האשמות הקשות הללו, עד שהחשדות יתבהרו. עד שהחדשות אנחנו... אני מחזיק ממך בן אדם שאוכל נזלת, ככה אומרים הדוגמנים, אני נזהר. צריך מאוד מאוד להיזהר מאנשים כאלה, אם כי זה מאוד בריא, כי אומרים שזה מחסן את הגוף. לילדים קטנים,